יש המון המון טכניקות. למעשה, כמות הטכניקות היא אדירה, ואפשר כל שבוע וכל שבועיים להוסיף עוד טכניקה לארסנל שלנו. רק מה שהייתי רוצה שיקרה לכם זה שתהיו מוכנים. טכניקה נוספת שכדאי שתהיה מוכנה בפי כל אחד מכם, מהעובדים שלכם, מי שמפיץ את הבשורה שלכם, היא טכניקה נקראת זשה. הרבה פעמים אני רוצה לייצא את המוצר שלי, ואני צריך להתכונן לזה שיכול להיות שאחת התשובות שיהיו לו, זה שהוא יגיד לי, יש לי כבר, שמעתי כבר, אני לא צריך. מה שאנחנו צריכים כרגע, באופן אינטואיטיבי ומאוד מהיר, להשתמש בטכניקה. טכניקות יושבות שוב על תודעה מאוד מאוד חזקה. ברגע שאני יודע שאני לא מתקפל, וברגע שאני מוכן עם בנק שאלות עוצמה, בנק משפטי עוצמה, ואני כרגע מוכן לכל מה שמי שנמצא מולי, אני יודע לשלוף את הטכניקה הנכונה בזמן הנכון. במודל הכוכב הזה אומר שיש לי המון המון כלים שאני יכול לשלוף ללקוח. הטכניקת זה שאומרת משהו נורא פשוט. נניח שאתם רוצים עכשיו למכור למישהו שירותי פייסבוק, ואתם מתקשרים אליו, עושים שיחה, או נפגשים איתו. נפגשים איתו בנטרוק, או סתם בין חברים, ואומר לך, כבר יש לי, תודה. האם באותו רגע אתם מתקפלים והולכים, או שאתם מספיק נחושים, יודעים להעביר את הערך שלכם, ויודעים להגיד לו את טכניקת זה ש... אני מבין שיש לך, משה. זה שיש לך עכשיו מישהו שתרזק לך פייסבוק, לא היה מעניין אותך לשמוע על מישהו שיכול להביא לך הרבה יותר לידים בתפוקה הרבה יותר גבוהה? זה שיש לך כרגע מישהו, לא מסכן אותך לשמוע על מישהו אחר שעושה דברים בצורות שונות, בשיטות שונות? זה ש... ברגע שזה ש... ברגע שהטכניקות יושבות לנו על בסיס קבוע בפה, ואנחנו הולכים לשלוף אותם, והתודעה מאוד חזקה, אנחנו לא מתקפלים. זה נמצא במאגרי שליפה נורא מהירים. אני הרבה פעמים מפגש הרבה מאוד אנשים שיש להם מאמנים, ויש להם יועצים בתחום המחירות, ונמצאים במקומות אחרים. אז שאני בא להציע את עצמי ואנחנו נפגשים בכל מיני ערבים ויש להם כבר מישהו, האם זה מה שימנע ממני כרגע מלזמן אותם להרצאות שלי, לסדנאות שלי? זה שכבר יש להם מישהו אחר, זה ימנע ממני להציע את הערך שלי? זה ש... בפרק הבא אנחנו נכנסים קצת פנימה לעולם היותר מורכב של עולם המחירות. אנחנו נכנסים פנימה אחרי שכבר הבנו שזו ההתלבטות האמיתית, הבנו שזה מה שצריך לעשות, והוא עדיין אומר יקר לי, והוא עדיין אומר שהוא רוצה לחשוב על זה. אנחנו עכשיו ניתן לכם בפרק הבא המון המון טכניקות, מה אומרים כאשר שומעים, יקר לי, אני רוצה לחשוב על זה. יש למה לצפות.